שלום לכולם, אהלן, אני ברשותכם רוצה לפתוח בשאלה. כמה מכם מכירים כאלה שהצטרפו לקבוצת ריצה בגיל 40 וצפונה, הפכו להיות מרתוניסטים, טריאטלוניסטים, אנשי ברזל, אולי אולטרה מרתוניסטים? בואו תרימו את היד שאני אראה, 1, 2, וואו, לא מפתיע. אני לא אשאל כמה התגרשו, אבל נשאיר את זה לאחר מכן. בשנים האחרונות ריצה למרחקים ארוכים הפכה להיות תופעה מרתקת, תופעה בלתי רגילה. אנשים מצטרפים לקבוצת ריצה והופכים איזושהי, עוברים טרנספורמציה של זהות. הופכים להיות רצים למרחקים ארוכים. כאנתרופולוג, במשך שנים הצטרפתי לקבוצות ריצה, חקרתי את התופעה הזאת, ניסיתי להבין את התופעה קצת פחות בהיבט הפיזיולוגי שלה, אלא יותר בהיבט החברתי, ההתנהגותי, או יותר נכון בהיבט האנתרופולוגי. ניסיתי להבין מה מניע אנשים לרוץ. קצת ניסיתי להעיר איזשהו, להפנות זרקור לתופעה הזו כתופעה חברתית התנהגותית. אז אני פה אדבר איתכם בדקות הקרובות קצת על איזושהי נקודה מסוימת על הקשר בין ריצה למרחקים ארוכים לבין הקשר הזוגי או לבין הנישואין. אפשר לראות את ה... If you're still married, you didn't train hard enough. אני חושב שזה פשוט תמונה נהדרת. בסופו של דבר, אנחנו צריכים לזכור שבניגוד לפעולות פנאי אחרות, לרוץ מרתון, להיות איש ברזל בכל נגזרותיו, זה לא לנעול נעליים ולצאת לריצה. יש פה משהו הרבה יותר משמעותי. אדם צריך ללמוד שפה חדשה, לסגל הרגלים חדשים, לדעת לאכול נכון, לדעת לדבר, לדעת לרכוש חברים חדשים, לטפל בעצמו. יש פה תהליך משמעותי. התהליך הזה הוא תהליך שבסופו, בן הזוג נשאר מאחור. בן הזוג לא חלק מהתופעה הזו. ובניגוד לפעולות פנאי אחרות, אנחנו מדברים על פעילות גופנית שהיא מאוד תובענית. תובענית לאין ארוך. אנחנו יכולים לראות בשנים האחרונות יותר ויותר רצים במרחבים האורבניים. אנשים יוצאים ב-5-6 בבוקר, יוצאים לריצות, הופכים להיות מרתוניסטים, הופכים להיות אנשי ברזל. יש לזה מחיר. יש לזה מחיר כבד. זה נורא מרתק, אבל המחיר הכבד הוא בא בדרך כלל לידי ביטוי במשפחה. אנחנו יכולים לראות אנשים, זה נורא משעשע, אבל אנשים שמבחינתם, הריצה למרחקים ארוכים הופכת להיות דבר מאוד מהותי. ואחד הדברים המעניינים, שבסופו של דבר, כשאני מדבר על בן הזוג שנשאר מאחור, בתוך קבוצת הריצה מתרחש משהו מעניין. שמה מבינים אותם. שמה מבינים. שמה מדובר פה באנשים בעלי שותפות גורל די דומה. בעוד שבן הזוג נשאר מאחור, בעוד קיים מין מסע ומתן תמידי לגבי מתי לרוץ, האם זה בסדר לרוץ, האם ריצה אחת בשנה, האם בחול, לא בחול, אנחנו מדברים על תהליך משמעותי שכל הדמנדים הזאת, כל התובניות הזאת, היא די באוחריהם של האנשים הנשואים. ואחד אפשר לראות את התמונה המאוד מרתקת הזו, שהרשתות החברתיות הופכות להיות גם חלק מהעניין. כשאנחנו מדברים על מה קורה בתוך קבוצות הריצה, אנחנו גם צריכים לזכור שבקבוצות הריצה, כשאני מדבר על מבינים אותם, מה בסופו של דבר מתרחש שם? אז צריך לזכור עוד 3 דברים, אני חושב, די משמעותיים. בניגוד לפעולות פנאי אחרות, בתוך קבוצת הריצה, יש משהו מאוד אינטימי. אז אם דיברתי על אנשים שמבינים אותם, אנחנו מדברים על פרויקט גופני. זהו אנשים שהתהליך הזה הוא תהליך גופני מהותי. זה אנשים יחודים במשקל, זה אנשים שמזיעים אחד על השנייה, אנשים שרצים ביחד, נוסעים לחול, מתחברים, יושבים בבתי קפה לפני, אחרי. לעתים ההצטרפות לקבוצה, הריצה הופכת להיות הדבר שהוא לא במרכז. ובכל התהליך הזה יש פה חברויות חדשות, יש פה מינוף קשרים חדשים בתוך קבוצת הריצה. אני במשך שנים הצטרפתי לקבוצות ריצה במסגרת עבודת הדוקטורט שלי. עם השנים הנושאים האלה יותר עניינו אותי וקצת חקרתי אותם יותר לעומק. לקחתי את זה יותר לכיוונים של אנשי ברזל וטריאטלוניסטים. אבל בתוך התהליך הזה
הדהים אותי עד כמה המערכת היחסים היא שברירית ביותר. היא שברירית, ואולי כדאי להגיד משהו לגבי הילדים. אחד הדברים המדהימים שבניגוד למערכת יחסים, בניגוד לנישואים, בניגוד לטיב היחסים, דווקא הפתיע אותי שהקשר עם הילדים הופך להיות אפילו טוב יותר. וזה די מפתיע. צריך לשאול גם למה. בעוד שבן זוג, אנחנו מדברים על תופעה של 40 וצפון, אנשים שהופכים להיות מרתוניסטים, בדרך כלל מדובר במעמד בינוני גבוה, אנשים בני 40 וצפון, כפי שאמרתי, עם ילדים מתבגרים. ילדים מתבגרים רואים הורים בני 40-50 כאנשים מבוגרים, לא נעים להגיד זקנים, אבל די זקנים. כשהורה הופך להיות מרתוניסט, יש גאווה מאוד גדולה. יש גאווה אפילו אדירה. ההורה, המרתוניסט, מאיזשהו רול של אדם מבוגר, הופך להיות פתאום אב מאוד אטרקטיבי. האטרקטיביות הזאת יוצרת קשרים מחודשים עם הילדים, וזה מדהים כמה שמרתוניסטים ואנשי ברזל סיפרו לי, אם הבן מעולם לא שיתף אותי, מעולם לא היה חלק, לא הכניס אותי לחוויות האישיות שלו, מעולם לא הסתובבתי ותרועתי עם החברים שלו, אחרי האיירון מן, אחרי האולטרה מרתון הראשון, הפכתי להיות גיבור. לא פחות ולא יותר. We don't need a superhero. Our daddy is an Iron Man. ואני חושב שזה אחד הדברים באמת המקסימים. אז אפשר לומר שבעוד שהקשר מאוד שברירי, ורצים על הטיפות, בין הטיפות, סליחה, דווקא הקשר עם הילדים עשוי להיות מאוד איכותי ואפילו להיות משמעותי הרבה יותר. חשוב אולי לומר עוד משהו אחד מסוים. שואלים אותי, אם ככה, האם לרוץ? האם להצטרף לקבוצות ריצה? אין לי איזושהי אמירה גדולה אבל לומר מה צריך לעשות ומה לא. אבל בוודאי שבעוד שהתופעה הזו היא נמצאת כל הזמן בתהליך של מסע ומתן. היא נמצאת בתהליך התהוות. אחד הדברים, עוד נקודה מעניינת היא שכשמנסים להכניס את בן הזוג באופן מאוד מלאכותי לתוך עולם הריצה כדי לשמור על הזוגיות, אני גיליתי במחקר שלי שזה לא באמת עובד. אם בן זוג אחד מצטרף לקבוצת ריצה, או שגם הוא הופך להיות מרתוניסט, בעל כורחו, רק על מנת לשמר את מערכת היחסים, זה לא עובד. זה פשוט לא עובד, ולא בכדי. חלק גדול, חלק הארי, מתוך המחקר שלי, נשואי המחקר שלי, למעלה מ-50% התגרשו, נפרדו, מערכות יחסים חדשות, רוצים לחיות החיים. ממש ככה, קבוצת הריצה מאפשרת לאנשים לחיות את הרגע, את החיים, יכול להיות צ'אנס אדיר עבורם, פשוט לחיות את הרגע. מקווה שלא ייאשת אתכם מספיק, תמשיכו לעשות פעילות גופנית, תודה רבה לכם.